הראשון שדיבר על יהדות עם שרירים היה המנהיג הציוני מקס נורדאו. וכדי לממש את החלום קמה כעבור שנים ב-1921 תנועת מכבי. התנועה שמה לה כמטרה לעודד יהודים בכל רחבי העולם להשתתף בפעילות ספורטיבית. התחרות הבינלאומית הראשונה של מכבי התקיימה ב-1929 בפראג. באותה שנה, בוועידת מכבי העולמי, הציע יוסף יקותיאלי, מוותיקי מכבי בארץ ישראל, לארגן כנס עולמי של ספורטאים יהודים בארץ. מאיר דיזנגוף, ראש עיריית תל אביב, הסכים לבנות אצטדיון, ובשנת 1932 התקיימה המכבייה הראשונה בתל אביב. השתתפו בה 500 ספורטאים מ-23 מדינות. רבים מהספורטאים במכבייה זו ובמכבייה השנייה בשנת 35 נשארו בארץ וניצלו מימי השואה. מכבי, יהדות של שרירים. סטארט-אפ.